היי. אהלן. אז אנחנו תומר ולילך צדוק, נשואים עם 5 בנות מתוקות, ובמשך כל החיים המשותפים שלנו אף פעם לא היינו מאוזנים כלכלית. תמיד הרגשנו איזשהו חוסר שליטה בכל מה שקשור להוצאות והכנסות. היינו עוקבים אחרי ההוצאות, רושמים אותם באקסלים, עושים מאזן, אבל משום מה תמיד אנחנו היינו מופתעים בסוף החודש לראות שיש פער מאוד גדול מעבר. לא משנה מה ניסינו ומה עשינו, תמיד זה הפתיע, עד למצב שזה ממש גרם לנו לתסכול לגשת אל המאזן ולחשבונות, כי אנחנו הרגשנו חסרי אונים, כי ההוצאות לא היו הוצאות דופן, היו הוצאות שגרתיות של משפחה, אז זה ממש היה מתסכל. ואז נרשמנו לסדנה של סוניה, למדנו גישה חדשה לשליטה בכל מה שקשור לדבר הזה, גישה חדשה לתקציב, לניהול של הוצאות והכנסות, וזה ממש עשה שינוי מהותי גם בחיים שלנו וגם בחשבון הבנק. כן, למעשה באמת, אצל סוניה למדנו איך לעשות את הדברים נכון ועם הרבה חוכמת ניסיון ופרקטיקה. למדנו איך לנהל את כל ההתנהלות השוטפת של ההוצאות בצורה פשוטה, לא מסובכת, שדווקא היא מצליחה להשיג את התוצאה של אותה שליטה בהוצאות בלי הפתעה. אנחנו נמצאים עכשיו במקום אחר לגמרי, יש לנו חוויה שמצד אחד יש לנו את הכסף לכל מה שאנחנו צריכים, לאותם דברים שהגדרנו, מצד שני גם אנחנו יודעים מראש כמה אנחנו הולכים להוציא כל חודש בלי שתהיה הפתעה, וזה דבר מדהים, כלומר שיש לנו את הוודאות הזאת לעומת מה שהיה בעבר. אז ממש אנחנו ממליצים בחום על הסדנה של סוניה, על השקט הנפשי והשליטה, החוויה שיש כסף ולכל מה שאנחנו צריכים יש כסף, שאפשר לראות עתיד, גם לחסוך וגם לבנות את המשך החיים ולתכנן.